כשאתה מתחיל לעשות אסטרטגיה, אתה קודם כל אומר לעצמך, אוקיי, בוא נסתכל על עצמנו במראה, ונראה מה חזק אצלנו, מה חלש אצלנו, איפה יש הזדמנויות, איפה יש איומים, כי זה בעצם הבסיס. איך עשינו את זה? אז קודם כל, זה תהליך ארוך של 5 חודשים. חלק גדול מהיושבים פה בעולם השתתפו בכל מיני קבוצות עבודה כאלה או אחרות. ובנינו משהו, זה לא משהו שבאנו והלכנו למקנזי והם כתבו לנו תוכנית, אלא זו תוכנית שאנחנו כתבנו ביחד. אנחנו זה אני, החברים להנהלה וחלק לא מבוטל מהאנשים שיושבים פה. אז מה עשינו? אז בחודש הראשון בעיקר זה היה בשבילי להכיר את החברה. הסתובבתי כבר קרוב ל-120 סניפים. כל סניף שאני מגיע, אני יושב שעה, מדבר עם המנהל, עם הסגנים, עם הממ"ח ירקות, ממ"ח בשר וכולי. שואל, שומע. אני חושב שנפגשתי כמעט עם כולכם. אני מצטער על אלה שעדיין לא הספקתי להיפגש, אבל נפגשתי כמעט עם כולכם. חלק נפגשתי כמה פעמים, ושאלתי כולכם ואת כל למעלה מ-100 מנהלי סניפים, שאלתי שאלה פשוטה, מה לא עובד ומה צריך לעשות. רשמתי, סיננתי, עבדתי, למדתי כל הדברים האלה. חלק מהדברים, ברגע שמשהו התחיל לחזור על עצמו, כמה וכמה פעמים, כנראה שהוא נכון, ולכן הדברים מבוססים על קולקטיב של מאות אנשים בארגון הזה. סך הכל האני מאמין שלי בנושא של ידע ארגוני, זה שאת כל הבעיות שלנו וכל הידע שאנחנו צריכים נמצא פה בארגון, זה 7,500 איש בארגון הזה. החוכמה זה איך מוציאים אותו, מארגנים אותו בצורה מסודרת ובונים אסטרטגיה, וזה מה שעשינו עם החברות האלה. לא המצאנו שום דבר, לקחנו את הידע, השווינו אותו למה שקורה בעולם, אז אין פה איזשהו ספר שאומר ככה צריך לנהל רשת שיווק, אלא זה לפחות החשיבה הקולקטיבית שלנו בהנהלה ועוד כמה גורמים בתוך הארגון, איך צריך לעשות את זה. מילה אחת, יכול להיות משפט. קדימה. אני אמרתי את זה בפורומים אחרים, שאחד הדברים שהתרשמתי בארגון הזה, זה מהאנשים ועם החיבור האמוציונלי לחברה. לאנשים באמת אכפת. זה מסע ארוך, אנשים, אחד הדברים שיכולים לקרות לנו ולהכשיל אותנו זה שאנשים יגידו, אוקיי, מתחיל, ויתחילו עם סטופר להגיד, אוקיי, מחר בבוקר, רגע, למה זה לא משתנה? זה לא משתנה מחר בבוקר, זה תהליך ארוך. לתת קצת סבלנות.